חדשות ספורט יום ראשון 14 ביוני, ברצלונה חידשה את משחקיה אתמול אחרי פגרת הקורונה ויצרה בחוץ 4-0 את מיורקה, לברצלונה כבשו וידל, ברייטווייט, אלבה ומסי, ברצלונה יצרה בחוץ 4-0 את מיורקה, ברצלונה ראשונה עם 61 נקודות, ושנייה ריאל מדריד 56 נקודות, ומשחק חסר אותו, ותשחק היום, היום ריאל מדריד מול עיבר. אתמול בליגת העל רעננה ירדה לליגה השנייה מעשית. אחרי שהפסידה 0-1 לעירוני קריית שמונה, חדרה וכפר סבא נפרדו בתיקו 0-0. מועדון ספורט אשדוד ניצחה 2-0 נציונה, מכבי חיפה ופתח ירושלים נפרדו בשוויון 0-0. היום בשעה שמונה ורבע בערב שידור ספורט אחד הפועל חיפה מול הפועל תל אביב. מחר מכבי תל אביב מול הפועל באר שבע, כמו כן מחר מכבי נתניה מול בני יהודה. וזאת תחתית ליגת העל, זאת תחתית ליגת העל. כאשר שתי האחרונות ירדו לליגה השנייה בתום העונה. במקום ה-11, כפר סבא, 31 נקודות. מקום 12, קריית שמונה, 28 נקודות. מתחת לקו האדום, מקום 3, 13, מקום 13, נס ציונה, 25 נקודות. האחרונה סוגרת את, את הטבלה, הפועל רעננה, שירדה מעשית לליגה השנייה, עם 16 נקודות. אתמול במשחקי ההכנה בכדורסל, הפועל תל אביב ניצחה את הפועל באר שבע, 95 73, ומכבי ראשון לנצום ניצחה את נהריה, 95 61, עד ככספורט. המשך יום נעים. כל טוב ונתראות.